מה מצב חברים? אני רובקס 107, ובסרטון הזה אנחנו נדבר על חמשת הדברים החדשים בגיימינג ובטכנולוגיה. התחלנו. משחק הייפרסקייפ מת? כן, מסתבר שבעצם הייפרסקייפ, המשחק שאנחנו כולנו מכירים, שהוא סוג של ורסיה של יוביסופט למשחק באטל רויאל, בשונה מאפקס ובשונה מפורטנייט ווורזון, קצת יותר מודרני, עם 50 אנשים בתוך הזירה, ימות ב-28 באפריל, כי לדעת יוביסופט הם לא רוצים לשחרר עוד בכלל אפדייטים למשחק שהקהילה לא אוהבת אותו. ולכן הם שחררו הודעה שהם פשוט, גם בטוויטר וגם בכל השעות החברתיות, שהם מבינים שהקהילה לא אוהבת במשחק הזה, והם מבינים טוב מאוד שמשחק הזה לא זז ולא רץ, ובכלל לא נשאר בו, ומה שהם יעשו, שרוב הסיכויים זה הדעה שלהם, הם יסגרו אותו לחלוטין, ומי שבאמת אהב אותו, כנראה שהוא יאבד את הכל, אבל הם ילמדו והם יעשו כנראה משחק אחר, בקרוב מאוד, שהוא יהיה קצת אחרת וטיפה שונה, וכן. הקטן החדש של סמסונג. כן, מסתבר שבעצם סמסונג הכריזו לפני כמה זמן בלאס וגאס, שהם מכינים רובוט דמוי כדור, צהוב, קטן כזה, חמוד, שבתכלס מה שהוא עושה, פשוט רץ אחריכם ועוקב אחריכם. הוא כאילו נמצא בתוך הבית שלכם, פשוט חוקר את הבית ורואה אותו. הוא כמו סוג של מצלמה ביתית שיש בכל מקום, הוא פשוט מסתכל על כל הבית ורואה שהכל בסדר. כמובן שהוא בעצם מופעל על ידי בלוטוס, דרך איזושהי אפליקציה, ובאמת אתם יכולים לראות מה הוא בעצם עושה, למשל אם קורה משהו בבית, איזושהי פריסה, אם יש אשן, האם הכלב עשה את זה או עשה את זה, וזה פשוט סוג של משהו שיכול להיות משהו שימושי. מה שעוד שימושי ברובוט הזה, בכדור הזה, שהוא גם יכול להיות מאמן אישי שלכם ושל החברה שלכם. התמיכה של זיירה ברוסיה נגמרה. מסתבר שהסקין של זיירה באוברוואץ' שהוא פרו רוסיה, ובו מופיע האות Z, כמו שאנחנו מכירים שהאות Z אצל הצבא הרוסי הוא בעצם צבא, הוא בעצם מגיע לטובת המלחמה או מה שזה לא יהיה, האות Z עצמה בעצם ירדה לחלוטין מהפרק, אנחנו בעצם לא יכולים לראות את זה יותר. עכשיו הסקין עצמו הוא נראה כמו שהוא נראה, אבל מה שכן הוא פשוט בלי האות Z. בעצם מה שאוברוואץ' בליזרד רוצים להראות, הם פשוט רוצים להראות שהם בתמיכה של אוקראינה ולא בתמיכה של רוסיה. רוקסטאר גיימס פתחו במרוץ רימייקים מטורף. אז כמו שאנחנו יודעים, רוקסטאר גיימס עשו מלא רימייקים ל-GTA 3, Vice City וסן אנדרס, ועכשיו בעצם פורסם שהם רוצים לעשות רימייק נוסף למקס פיין הראשון והשני. עכשיו, כמו שאנחנו יודעים, הרימייקים שהם עשו לאחרונה לא היו מי יודע מה וואו. הם קיבלו ביקורות ממש ממש גרועות על הרימייקים של ה-Definitive Edition של סן אנדרס, Vice City ו-3. אז האם אותו הרימייקים למקס פיין 1 ומקס פיין 2 יהיו בשמיים? קשה מאוד להגיד, אבל מה שכן, הם כן רוצים לעשות סוג של רימייק, כי לדעתם המשחקים האלה, הנוסטלגיים, הקלאסיים, צריכים גרפיקה טיפה יותר טובה. ואחרון, תאמינו לו, וויצ'ר, המשחק, הסדרת טלוויזיה, הנובל או מה שלא תקראו לזה, המחשף בכל אופן, מקבל ספר בישול משלו, עם כל המאכלים המוזרים, המיוחדים שאנחנו ראינו לאורך כל העונה של המשחק, לאורך הנובל, אוקיי? אז כן, ספר בישול עצמו עולה בסביבות ה-110 שקל. אני דיברתי על זה, למי שכן עוקב אחריי, שאני כן אעשה סוג של פרי-אורדר לספר הזה, ומה הוא כולל בתוכו. יש לו שתי גרסאות, גרסה האלקטרונית והגרסה הרגילה. כמובן שגרסה הרגילה עולה הרבה יותר. וזה היה הסרטון לחמשת הדברים החדשים והמרכזיים של הגיימינג והטכנולוגיה. אנחנו נתראה שבוע הבא עם עוד דברים חדשים.